פרפר חורף, כתבה ריקי זקן. שם, על שפת אגם, ליד פרח כחול מושלם. רעש מים על סלעים עולים, משתוללים את השקט מגלים. שם, על שפת אגם, פגשתי פרפר, מעופף לו ושר. ממהר, אינו יכול לשבת, אף לכל כיוון, עם הרוח, עם נשבת. בדרך כלל, כשקר, לא יוצא אף פרפר, בחורף הוא גורם, רק מחכה למחר. ואם קר, על שפת אגם, לא מגיע אדם, גם הוא כמו גולם, בתוך ביתו, נרדם. משקיף מחלון, מדי פעם, האם אפשירו מי אגם? אמר פרפר, אלאה, חייבים להמשיך אלאה, לעוף גבוה, מהר, ומעלה. ולצנוח מפסגת ההר, בקו ישר, אל תוך צוף של פרח, לקוות שהשמש הגיעה לפניך. אמר פרפר, נגיע לפסגת ההר, ומשם כל אחד יפנה לדרכו. ולא נדע מהו הצעד הבא. לא תמיד חם על שפת אגם, אבל המים תמיד זורמים. אלאה, חייבים להמשיך אלאה. לא הכרנו זה את זו בעונה אחרת, לא באותה העונה היית אותי מחבב. היינו עפים מעל הגשר וחוצים את פסגת ההר. אבל הכרתי פרפר חורף, אמיץ ומאושר. מטפס וצונח בקו ישר, והלאה, אף גבוה ומעלה. Thank you.